ערב טוב, חברים יקרים. אנחנו רוצים להגיד יישר כוח לתורה אניטיים שמעבירים את השיעורים. השיעור היום נתרם על ידי מרדכי מזרחי לעילוי נשמת אביו, אברהם בן דוד ואסתר. שהברכות והחיזוק והלימוד תורה יהיה לעילוי נשמתו, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן. אגב, אנשים לא מבינים, חושבים שזה רק השיעור פה. עשרות ומאות אנשים שומעים את זה, בין אם זה בוויבסט של בית הכנסת, או בתורה אניטיים, ככה אדם שתורם שיעור, זה לא רק הלילה ואנחנו, זה עוד נמצא בכל העולם. קיבלתי לא מזמן מסן דייגו הודעה מאיזו אישה ששומעת את השיעורים. לא ידעתי שיש לי גם כן שם שומעים. בכל אופן. על כל פנים, חברים יקרים, אנחנו היום בערב רוצים ללמוד על ההכנה לקראת חג הפורים. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אני רוצה לספר לכם סיפור. היה באיזה מדינה יהודי חכם. שרצה, היה מבריח חול. מה הכוונה שהוא מבריח חול? עזיק, בוא שב פה, למדת רחוק. מה הכוונה עם מבריח חול? חברים, בואו תתקרבו ליד חזי, הוא בחור נחמד. אני לא אמרתי את זה. בקיצור, האדם הזה מגיע לגבול המדינה ועומדים שם שוטרים, גסטאפוס כאלו. הוא מגיע עם המריצה. אתם יודעים מה זה מריצה? מריצה, קוראים לזה באנגלית ווילברו. זה שם שאתה שם שם סמנט בשביל לחג לעשות שם, סליחה, אתה שם חול לעשות סמנט וכדומה. אז יש לך את המריצה הזאת. בקיצור, הבן אדם שם חול, מגיע לגבולות, אומרים לו, תגיד לי, מה אתה מבריח פה? יהלומים? אני לא מבריח כלום. הבן אדם אומר לו, שפוך את החול, והם מתחילים לסנן את החול, מסננים, לא מוצאים כלום. הוא אומר, על חול אין איסור לעביר. אוקיי, ממשיך, נותן לו לעבור. אחרי שבוע הוא מגיע עוד הפעם עם המריצה, שוב חול. הבן אדם אומר, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אתה מבריח עוד הפעם? אני לא מבריח כלום. עוד הפעם, שופכים את החול, בודקים את הכל, בודקים, הוא לא מוצא כלום. אמרו, תגיד לי, מה אתה... אמרו, לא, שום דבר. יש איסור להעביר חול? לא. אחרי שבוע השלישי, הבן אדם היהודי הזה מגיע עוד הפעם עם המריצה הזאת, ויש חול. השוטר הזה אומר, תגיד לי, מה נראה לך שאתה בא כאילו לעשות 5-10 פעמים ופתאום אני כאילו אסגור את העין ותבריח פה כספים או יהלומים? 100 פעמים אתה תעבור פה, אני בודק אותך אחד-אחד. אתם היהודים, מכירים אתכם. אומר לו, חביבי, יש איסור להעביר חול? לא. ממשיך. האובה שופך את כל החול ובודק את כל החול. אין יהלומים, אין כסף, אין דרוגס, אין סמים, אין שום דבר. האום מעביר. היהודי מגיע אחרי חודש, אותו סיפור. עם המריצה והחול, הבן אדם מסתכל עליו, תגיד לי, מה נסגר איתך? אתה יכול להגיד לי? אומר לו, מה אתה רוצה? יש איסור להעביר חול? אומר לו, לא, תבדוק. 10 פעמים. כבר עובר חצי שנה, והיהודי הזה בא עם המריצה, והבן אדם אומר לו, חביבי, אתה לא מכיר אותי. אני, כל פעם שאתה עובר לפה, אני בודק אותך. אומר לו, יהודי, אני אין לי בעיה.
יש איסור להעביר חול? אמר לו, לא. חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, חמש, חצי שנה, שבעה חודשים, עשרה חודשים, אחרי שנה, השוטר מאוד בחיית רבק. תגיד לי, מה קורה פה? משהו פה פישי. משהו פה לא מסתדר. אמר, תגיד לי, יש איסור להעביר חול? אמר לו, לא. אבל אמר לו השוטר, תשמע טוב. בוא, אני מוכן להיות פייר איתך. תגיד לי מה הטריק שלך ואני לא עושה לך כלום. תגיד לי מה הטריק, אני אומר לך, לא עושה לך כלום. אמר לו, תגיד לי, יש איסור להעביר חול? אמר לו, לא. אמר לו, זה בדיוק מה שאני עושה. אני בא עם מריצה, מעביר חול, ואת המריצה אני מוכר במדינה היא ב-10% יותר גבוה. הוא מעביר מריצות, והוא בודק את החול, והוא עושה כסף, חבל על הזמן. השוטר מסתכל, אמר לו, וואלה, איזה ממזר אתה. שנה שלמה, שנה, כל שבוע מעביר לי פה מריצות, אני מסתכל על החול, והוא מוכר את המריצות במדינה השנייה. אמר לו, וואלה, אתם היהודים ממזרים כאלו. ככה שנה שלמה אתה עובד עליי, אני מסתכל על החול, ואתה מוכר את המריצות. אתה יודעים מה הייתה הבעיה של השוטר? הוא הסתכל על החול, הוא לא הסתכל על המריצה. אם היה קצת מסתכל על המריצה, הוא אומר, אני לא מבין, הוא נכנס עם המריצה, הוא חוזר בלי. הייתי צריך לשאול אותו, תגיד לי, איפה המריצה? ואז הייתי קולט, ויקטור, אפשר להיכנס פה. אז הייתי קולט, הבן אדם מעביר כל שבוע מריצות ממדינה למדינה, מוכר, עושה כסף, לא משלם אפילו דולר על מיסים. לא משלם כלום. ויקטור משה פה. חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם, פורים מגיע. פורים מגיע. ויש לי חדשות בשבילכם. יש אנשים שמגיעים עם מריצה. יש כאלו אנשים שמסתכלים על החול, ויש כאלו אנשים שמצליחים להעביר את המריצה למדינה השנייה. תחליט מה אתה עושה. אתה בא לספור חול, או אתה בא לספור מריצות? מה אני מתכוון? פורים זה יום גדול. זה יום קדוש. ויקטור, אני לא רואה אותך, בושה פה. סור, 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 פלט חזי, אהב, יופי. כן, אתה, יש לך פה כיסא שמור. נמשיך הלאה. ישנם אנשים שביום פורים סופרים חול. כמה ערק? כמה שתית? כמה בקבוקים שיבס גמרת? זה אצלו פורים. כמה שתו, כמה עשו שטויות. יש כאלו מסתובבים. מחפשים את עצמם. יש כאלו אוכלים, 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 אוכלים לישון, חצי שטויים. אין ברכת המזון, מנחה בקושי אמר, ערבית? מי בכלל מזכיר לו? אתם יודעים כמה אנשים ערבית ביום פורים בכלל לא מתפללים לצערנו? אתם יודעים כמה אנשים עושים סעודת פורים, נוטלים ידיים ולא אומרים ברכת המזון כי הם שתו? אתם יודעים כמה מצוות אנשים מפספסים בפורים? אני לא מדבר על חילול השם. אני לא מדבר על אנשים שמנבלים את הפה. אני לא מדבר על אנשים שפוגעים באנשים. אני לא מדבר על אנשים שנכנסים לבית חולים. אני לא מדבר על אנשים מטורפים שעשו תאונות ביום פורים. שאנשים מפספסים את כל היום הזה. לוקחים חול, אוספים חול וחול. יום פורים עבר והוא הפסיד את המריצה שלו. אנחנו רוצים היום ללמוד איך לקחת מריצה ולהעביר ממדינה למדינה. תעשו כסף. לא כדאי, בני? יאללה, אתה מוכן?
יאללה. אנחנו רוצים ללמוד מה זה יום פורים. איך לקחת את היום הזה ולעלות איתו למעלה, למעלה, למעלה. זה יום, מה נגיד לכם חברים? זה יום גדול, זה יום קדוש. זה יום שכולו תפילות. זה יום שאדם יכול להשתנות. זה יום שהחיים שלך יכולים להשתנות. אני אספר לכם סיפור שקרה בלייקווד, ואני מכיר את זה מתוך ספר. אני שמעתי את הסיפור הזה כמה פעמים, אבל אני רוצה להקריא לכם את זה מתוך ספר. אברך אחד שחי בלייקווד מספר, היה לו שתי בעיות גדולות בחיים. שתי בעיות גדולות בחיים. והוא החליט שיום פורים זה היום שכתוב בחז"ל, נתנאל, כל הפושט יד נותנים לו. יש הלכה בשולחן ערוך, אם אדם עני או לא עני, כל אדם ביום פורים פושט יד, אתה לא מבקש למה זה? מי זה? אתה הבנת? כל הפושט יד בפורים לא שואלים. כל השנה, אם מפריע, הרב נותן. אנחנו ממשיכים. אז ביום פורים כל הפושט יד נותנים לו ולא שואלים שום שאלות. למה? כי בפורים אין שאלות. מי שמבקש, אתה נותן. ואל תהיו כמו אותם אנשים שיש לו בכיס 100 דולר, וכל עני שמגיע, יש לך צ'יינג'? לא, I'm sorry. ממשיך הלאה. תגיד לי, על מי אתה עובד? תכינו מראש בכיסים שלכם דולרים. אל תחפש לי 100. אם אין לך, אתה לא 100 דולר. אתה אשם. אבל אדם צריך לדעת. יום פורים זה יום שאדם צריך לתת. ולתת בכיף. ובעין יפה. ובלב טוב. ובשמחה. לא בקמצנות. זה היום שאדם צריך לתת. וכתוב שביום שאדם פושט יד ואתה נותן לו, הקדוש ברוך הוא אומר גם, מי שפושט יד אליי, אני נותן לו. והוא לא בודק אותך. צדיק, רשע, מגיע, לא מגיע. הוא לא בודק כלום. כי זה יום פורים שכל הפושט יד נותנים לו. ואותו אברך אמר לעצמו, זה היום שהגיע הזמן ואני רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא על המצב שלי. מה הוא עשה באותו יום פורים? הוא קם שעתיים לפני הנץ. כשהעולם עדיין צלול, בהיר, האוויר בחוץ נקי. הוא קם והעיר את אשתו. ובמשך שעתיים הוא ואשתו בוכים. ומתפללים ובוכים. ומתפללים לקדוש ברוך הוא. ובפרט מזמור חף ב' בתהילים, למנצח על איילת השחר. אומרים חז"ל, זו המזמור שאסתר המלכה, היא אמרה אותו בשעה שנכנסה לחשברוש. בשעה שאסתר המלכה ידעה שהיא הולכת למות. היא הייתה בסכנת נפשות גדולה מאוד מאוד. המלך הזה אין לו בעיה לרצוח את אשתו, כי את הראשונה ושתי הרג. הוא כבר התרגל לזה. והיא נכנסה בסכנת נפשות. וכאשר הגיעה אל הארמון, היא עברה איפה שהיה שם צלמים, פסלים, עבודה זרה. ובאותו זמן שהיא עוברת אותה אסתר הצדקת, ועליה נשען כל עם ישראל, והיא יודעת שחלילה וחס, אם היא נכנסת, וצריך לדעת שאם אתה נכנס בלי רשות, המלך יהרוג אותך. זה החוק. והיא הולכת להיכנס בלי רשות, והמלך יהרוג אותה. ואיך שהיא עוברת, והיא עברה את המסלול להיכנס אל הארמון, בצדי הדרך עומדים שם פסלים. ובאותו זמן שהיא עברה,
השכינה הסתלקה ממנה. השכינה נסתלקה מאסתר. ואומרים חז"ל שבאותו זמן התחילה להתפלל לקדוש ברוך הוא ואמרה לו, אלי אלי, למה עזבתני? רחוק משועתי דברי שאגתי. אומרת לו ריבונו של עולם, אבא לי, אלי אלי, למה עזבת אותי? בשעה הקשה הזאת, שאני נכנסת אל הארמון, אני נכנסת אל המלך, אני נכנסת לבקש על העם שלי, אני הולכת לבקש עבור היהודים, ריבונו של עולם, למה ברחת ממני? למה הסתלקת ממני? ריבונו של עולם, אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי. והיא נכנסת אל המלך. רבותיי, המלך רואה את אסתר והוא רוצה לרצוח אותה. הדם שלו עלה למוח. אבל באותה שעה, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא משך על אסתר חן, חוט של חן. ופתאום באותו רגע המלך התמלא רחמים על אשתו המלכה. והוא לוקח את השרביט והוא מרגיש לה את השרביט נגד החוק, נגד המציאות שהייתה בפרס. והוא שואל אותה, אסתר, מה לך? חברים יקרים, תדעו לכם, ביום פורים הקדוש ברוך הוא פונה לכל יהודי, לכל אמא ואמא, לכל בחורה רווקה, לכל בחור רווק, לכל הורים שעדיין לא זכו לחתן את הילדים שלהם, לכל אמא שלא זכתה להיות סבתא, לכל בחור שרוצה להתחתן ועדיין לא זכה, לכל זוג שאין להם ילדים והם מתחננים שיהיה להם ילדים. זה יום שהקדוש ברוך הוא אומר, כל הפושט יד נותנים לו, פתח את היד, אני פה לחלק. אל תהיה כמו אותו אדם שמעביר את המריצה והוא מחפש חול. מה אתה מחפש חול? מה אתה מחפש ביום הזה בקבוקים לשתות? זה יהיה זמן של תפילה לשפוך את הלב לבורא עולם. ואותו אברך עם אשתו, שעתיים לפני התפילה, הוא קם בנץ, והוא בוכה עם אשתו לקדוש ברוך הוא. ולאחר מכן הוא הולך לבית הכנסת, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אין לי ילדים. אני רוצה לזכות לחבק ילד. אנחנו כבר נשואים כבר הרבה זמן, ולא זכינו לילד. ויש לי עוד בעיה שאני סובל ממנה. וכך הוא הולך להתפלל. אוי, אומר שלמה המלך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. יש מצב שהקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע את הקול של אותו בחורה. יש מצב שהקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע את אותו זוג שמתפללים. יש מצב שהקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע הורים שהילד שלהם כבר מבוגר והוא בבית והאבא רוצה לראות מתי הוא כבר התחתן. יש מצב שהקלה שלך, את יודעת שהיא לא בריאה, את יודעת שהמצב שם לא טוב, וצריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. ואומר הקדוש ברוך הוא, השמיעיני את קולך, אני רוצה לשמוע את הקול שלך. אוי, כמה אנחנו חביבים לפני הקדוש ברוך הוא ביום פורים. ואותו אברך, הוא חוזר הביתה, לאחר שעתיים של בחיות, שהוא התפלל בבוקר והתפלל בנץ, הוא חוזר הביתה ומקיים משלוח מנות, ומקיים מתנות לאביונים, ונשאר כמה זמן ביום פורים. הוא אומר לאשתו, אשתי היקרה, התפללנו בבוקר, אבל הקדוש ברוך הוא יכול לענות לפני, למה צריך לחכות סוף השנה? הרי אנחנו מאמינים באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא יכול לפעול כל הישועות, למה לחכות? ישבו שניהם בבית שלהם, והתחילו לבכות, ואמרו, ריבונו של העולם, אנחנו רוצים לזכות לבן, תרחם עלינו. חברים, אותו אברך כותב, ואני מצטט את הלשון שלו, הריני מצהיר ומעיד עליי שמיים בארץ, שעד ליל הסדר, תוך 30 יום בלבד, שתי הישועות הגיעו.
אשתו זכתה להיפקד. עד ליל הסדר. אתם יודעים, יש שיר שאנחנו אומרים בליל הסדר, שהילדים שרים אותו. מה השיר? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? ברוך השם, אך שלא הבנת. חברים, תדעו לכם, מה נשתנה הלילה ראשי תיבות המן. מפורים עד פסח זה בדיוק חודש. אתה יודע, אם אתה רוצה לשנות את החיים שלך, תתפלל טוב טוב בחודש פורים, בליל הסדר אתה תגיד מה נשתנה הלילה הזה. רוצים ישועות חברים? אמן. זה פורים. אבל אל תחשבו שזה רק פורים, כבר התחלנו את זה כבר היום עוד לפני כן. מיום י' אדר, תדעו לכם, מיום י' אדר, כבר אנחנו נכנסנו למסלול של הישועות. וכל יום, היום, ומחר, ומחרותיים, אנחנו כבר נכנסנו כבר למעגל של השערים פתוחים. כבר נכנסנו. מיום י' אדר, מזמן שאדם כבר אפשר לקרוא את המגילה, הגמרא אומרת, מתי אפשר לקרוא את המגילה? ישנם מקומות שקוראים בית תוו, שזה עיר מוקפת חומה כמו ירושלים. רוב עם ישראל קוראים את המגילה ביום י' ד'. ישנם כפרים שהם יכולים לקרוא את המגילה ביום י' ג', וישנם יישובים שאפשר להם לקרוא ביום י' ב', ויש אפילו ביום י' א', עד י' א', זה הכי רחוק. מיום י' א', עד תתבר חמישה ימים, אדם יכול לקרוא את המגילה בעם ישראל. תלוי בה המצב, איפה אתה נמצא. אבל מה שכתוב לנו חברים, מיום י' א' כבר מתחילים הישועות בעם ישראל. אנחנו נמצאים כבר בזמן קדוש. לא צריך לחכות עד תענית אסתר או עד פורים. אם אתה מרגיש משהו באמצע הלילה במיטה, תפקה להשם. אם את מחכה לאוטובוס, לקחת את הילד לישיבה, מרגישה את רוצה להתפלל, תתפללים. אם אתה מדרך מחר או היום הלילה לאיזה מקום, ואתה מרגיש את עוררות, תתפלל באותו רגע. Grab the moment. תריץ, יש לך מריצה, תעביר, תעביר עכשיו. זה ימים שאנחנו יכולים להעביר את הגזרה, לשנות את הכל. אפשר לשנות את כל החיים שלנו. אבל חברים, תראו לכם, אני רוצה להקריא לכם זוהר. הזוהר נמצא בתיקוני הזוהר בעמוד נון זין. הוא כותב כך, פורים התקריאת על שם יום הכיפורים. אומר הזוהר, יום פורים הוא נקרא על שם יום הכיפור. זה המקור, זה הזוהר, שיום פורים הוא בעצם השלמה ליום כיפור. בואו תראו איך יום פורים הוא שייך ומחובר ליום כיפור. בואו נעשה כמה השוואות. בתענית אסתר, אנחנו צמים לפני היום, וביום פורים אנחנו עושים, אוכלים, שותים. אבל ביום כיפור זה הפוך. אוכלים לפני, ומה אנחנו עושים ביום כיפור? אנחנו צמים. אחד. דוגמה נוספת, חברים. ביום כיפור, אדם לא יכול להיכנס לחג לפני שהוא מתפייס עם חבר שלו, עם אשתו, עם ההורים, עם השכנים, עם אנשים בעבודה שהוא פגע בהם, אנשים בבית הכנסת שהוא צער אותם. אתה רוצה להיכנס לחג, תוודא לבקש מחילה מכולם. אתה צריך להתפייס. ומה זה כל המצווה של משלוח מנות איש לרעהו? משלוח מנות חברים זה הזמן. שאם יש לך מישהו בעסק, שאתה כבר לא מדבר איתו כמה חודשים, אם יש לך איזו חברה שכבר שנתיים את לא מדברת איתה,
אם יש לך איזה מישהי שפגעת בה, והיא לא איתך בקשר, אם יש לך חבר בבית הכנסת, או ברחוב, או מישהו, שאתה יודע שאתה בקצר איתו, אתה לא בקשר, יום פורים זה ההזדמנות, שימה שיחה, לך לבית שלו, תפוק, אתה אומר לו, משה, פורים שמח, מי זה? דוד, כל פרה עליך, בוא מחבק אותך. מה קרה? זה זמן שהאדם עושה סולחה. אנחנו חכמים, מביאים לאח שאין רואה אתה לא רב איתו, מביא לחבר שאתה אין רואה אוכל אותו כל שנה וכל שבת, ולאלו שבאמת צריך להביא, הוא לא מביא. אלא, מה החוכמה עשית? מה החוכמה? זה הזדמנות שאדם הולך להתפייס כמו ביום כיפור. אם יש לך מישהו שאתה יודע שאתה איתו לא בסדר, היא הזדמנות, לך תפייס אותו. זה יום פורים, כמו יום כיפור, שמתפייסים, זה כל הרעיון של פורים. לך תתפייס, אולי קשה לך? אין בעיה, תשים מסכה, הוא לא רואה אותך. זה הזדמנות, לך תתפייס. דבר נוסף. ביום כיפור אנחנו מתחילים את ה... אנחנו מתחילים לך אלי. ואחרי לך אלי, תפילת ערבית. ואחר כך בבוקר קמים מוקדם. שחרית. אחרי שחרית אנחנו עולים לדרגה הרבה יותר גבוהה, תפילת מוסף. בשעה 2-3 אתה כבר מסיים ואתה כבר חצי מנותק מן העולם, אתה כבר הולך להתעלף. אני יכול קצת רוגע פה, יש פה הרבה רעש, אני לא יכול ככה. מגיע הזמן תפילת מנחה. עד שערי רצון להיפתח, מזכירים את העקדה. עולים עוד, מנחה, עולים עוד, עד שאנחנו מגיעים לזמן הכי קדוש, שהוא תפילת הנעילה. כשמגיע הזמן של תפילת הנעילה, רבותיי, האדם הכי רחוק, כל עם ישראל נמצאים בבית הכנסת, עם כיפה לבנה או כיפה שחורה, מגולח או עם קוקו, זה לא משנה, כולם בפנים, וכולם צועקים, וכולם מתפללים, וכל יהודי עם נשמה מבקש בשם ריבונו של עולם, חותמנו לחיים טובים. זה מתי? ביום כיפור. תדעו לכם, אנחנו מגיעים ביום תענית אסתר, יום רביעי הוא כבר יום מאוד קדוש. הגוף, אתה צם. הגוף הוא מאבד נוזלים. מגיע הזמן מנחה כבר 6:30-7, אתה עייף. אתה חלש. ערבית, מקרא מגילה, בום. איך שקוראים את המגילה, איך שאנחנו פה, פותחים את המגילה, למעלה פותחים את המגילות גם. זה זמן שכולו רחמים. איזה זמן של רחמים, כשהמגילה פה נקראת, אותם 40 דקות שקוראים פה את המגילה, איזה זמן, איזה עת רצון ישנו בשמיים. ולאחר מכן, באים הביתה, עושים סעודה, מוזיקה, שותים מעט, אשריהם אותם אנשים, שמחברים את הלילה ליום בלימוד תורה, אותם אנשים, שבאים לבית הכנסת, בשעה ששברבע כמו שפה, ולומדים חברותה, מחברים את הלילה עם היום. רבותיי, החתם סופר כותב, מי שעושה את זה, מובטח שהוא בן העולם הבא. לחבר ביום פורים את הלילה ליום עם לימוד תורה, איזה מעלה זאת. ולאחר מכן, מניחים תפילין, פעלים שחרית, מוציאים ספר תורה. ולאחר מכן שוב קוראים את המגילה עוד הפעם, אנחנו עולים. ואחרי מקרא מגילה אנחנו עושים מתנות לאביונים, ומרבים בזה. ולאחר מכן הולכים מבית לבית, מחבר לחבר, ומאדם שאתה הולך להתפייס איתו, ומקיימים מצוות משלוח מנות. מגיע הזמן של תפילת מנחה. רבותיי, זמן של תפילת מנחה ביום פורים, זה כמו תפילת מנחה של יום כיפור. אבל הזמן הכי גדול
זה הסעודה. זה הנעילה. בשעת הסעודה, אמר המלך לאסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? וידוע, כל מקום שכתוב במגילה, ויומר המלך, מי זה? הקדוש ברוך הוא. אם כתוב המלך אחשוורוש, זה חול. אבל אם כתוב ויומר המלך, זה הקדוש ברוך הוא. ויומר המלך, מי זה המלך? זה הקדוש ברוך הוא. לאסתר המלכה, מי זה? זו עם ישראל. בשעת הסעודה, הקדוש ברוך הוא שואל כל יהודי ויהודי, מה שאלתך ומה בקשתך, יהודי יקר? יבני, מה אתה שואל? מה אתה מבקש? תבקש, תשפוך את הלב שלך, אני פה לתת לך. זה הזמן של סעודת פורים. זמן של סעודת פורים, חברים, זמן של סעודת פורים, תדעו לכם, זה שווה בדיוק אל הנעילה של יום כיפור. ומה אנשים עושים? מפספסים את זה. מתחילים להוריד חול. תביא את בקבוק, תביא עוד בקבוק. עבר היום. מתעורר בבוקר, מה עשית? כלום. פספסת את הכל. פספסת את הכל. היה לך הזדמנות לבקש מהשם. רבותיי, יום פורים זה זמן לשפוך את הלב לקדוש ברוך הוא. על הכל. הוא לא מסתכל עליך. הוא לא בוחן אם מגיע לך או לא מגיע. הוא לא מסתכל. לכן אנחנו נוסעים ממסכה. מה זה מסכה? למה שמים מסכה בפורים? בשביל מה? כי אם אתה מוריד את המסכה, בוא נע, זה בני. מה, זה נראה כמו איזה גנגסטר חדקוש עם ניו יורק אבניו. אני אומר, זה לא, מה? תזיז את המסכה. תזיז את המסכה הזאת. אנחנו אומרים לה, כזאת בחור ריבונו של עולם. אל תסתכל עלינו מבחוץ, בפנים, תזיז את המסכה שלנו, כל יהודי הוא אדם טוב. כל יהודי יש לך נשמה טובה. אבל יש יצר רע שהוא מסתיר את הפנימיות שלך. וחברים, מה זה שאנחנו שותים יין? מה זה לשתות יין? אתם לכם דבר קטן, מה זה לשתות יין? אם אדם שותה יין, והוא נכנס לרכב, מה קורה בחוץ אחר כך? אם משטרה תופסת אותו, מה עושה לו? זה לא טוב, נכון? יפה מאוד. אז אם אדם שותה יין, מה הדרך הכי נכונה שהוא הגיע הביתה? יפה. אתה לוקח מישהו שהוא הנהג, ואתה יושב אחורה. הוא לוקח אותך. אתה אל תיסע, אם תנהג, אתה תתפס הלך עליך. אוי חברים יקרים, ביום פורים אנחנו שותים יין, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה נוהג ואני יושב מאחורם, אתה נוהג ואני יושב מאחורם. הוא בא לקח אותך לבית, גם הוא לקח אותך למקום שאתה צריך. זה כוחה של יום פורים, זה כוחה של מצוות יין, זה הכוח של היין. אבל אם אדם שותה, שותה ומשתכר, מה עשית? השותה יתפוס אותך. זה מה שקורה. לכן חברים, אנחנו עושים הכנות. אשריהם אותם נשים קדושות. אשריהם אותם נשים שהולכות ומכינות משלוח מנות. אנחנו הגברים אוהבים לשלם, כך שלח הביתה של רמן ישראל. האישה בבית, מכינה, עובדת, אורחת, עופה, שמה בפריזר, מוציאה, סוגרת, שיהיה משהו יפה. הדברים האלו, חבותיי, שמים את הלב במשלוח מנות. את הלב שלהם הם שמות. ומגיעה לחברה שלה, אומר, קחי, הנה, זה משלוח מנות. את לא הבאת לה מתנה, את הבאת לה את הלב. הבאת לה את הלב. נו, מה אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא עושה? כמה לב הבאת? כמה משלוחה מנות עשית? 10 לבבות. אני אתן לך 10 לבבות גם ממני. עשית 20? 20 לבבות אני אתן לך. ראיתם בחור שככה הוא מאוהב בבחורה, שולח לה בוואטסאפ לב, עם לב גדול,
כשפותחת עושה פריום, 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 נכון? ואם הוא מאוד מאוד אוהב אותה, הוא שולח לה שתיים, דודום, דודום, ווואו, היא פותחת את זה בשעה שתיים הלילה. וואו, כולה שתי לבבות, כולה שתיים. ומה שתלח לה סמיילי פייס, היא לא ישנה כל הלילה, היא מחכה לדבר איתו בבוקר. ומה קורה אם היא פותחת ויראה אונליין, הוא גם בקו מחכה לה. ישר היא מתקשרת, שתיים, שלוש, אמא לה השאלה שלא שומעת, אבא שלו לא רואה. מה אני אמא שומחה, הוא מתחת לשמחה, אני מדבר עליה, אני מתעלה, אל תשאלי, שאני לא יכול לישון. כמוך. חברים יקרים, זה בדיוק משלוח מנות. משלוח מנות זה לתת את הלב, ואת אומר לבורא עולם, ריבונו של העולם, אני מביא את הלב להי, שאנחנו קצת ככה, להתפגש איתה. אז מה קורה ביום פורים, אומר השם, גם אני ואת לנו קצת ככה, אני הולך להתפייס איתך, מה את רוצה? מה את רוצה, תבקשי. ואנשים ביום פורים נופלים לידיים של היצר הרע, נכנסים לכעס. אני אומר לכם, יום פורים זה יום שהיצר הרע יבלבל לך את המוח, יכניס מריבה בינך ובין אשתך, ופגיעות, ועושים comparison. מה אני נתתי ומה הוא נתן? תגיד, אתה נורמלי? זה יום פורים. זה היום שאתה צריך לאהוב אותו. הוא מודד כמה נתן לי וכמה נתתי לו. וכעסים, ופגיעות, ועמה, והשתיות האלו. זה יום פורים. רבותיי, אני מכין אתכם מראש. זה מה שיקרה ביום פורים. היצר הוא מחכה שתאבד את היום הזה, הוא מפחד. אז הוא מכניס לך בתוך הבית כל מיני שטויות, תהיו חכמים מראש. תהיה מוכן שזה יכול לקרות, תתגבר, אל תביא את עצמך לידי מצב, לא של כעס, לא מתיחות, תהיה אדם מרומם, כי השם ייתן לך שנה מרוממת, חיים מבורכים, חיים טובים, אבל זה תלוי בך. זה תלוי בך. אז יש לנו מתחילת ליל פורים, כבר עכשיו אנחנו בזמן קדוש, מגיעים ליום תענית אסתר, זה יום מאוד קדוש, אבל כשמגיע הזמן של ערבית, וואו. כבר בערבית אנחנו רואים על הניסים, עוד לפני מקראת המגילה. עוד לפני המגילה, כבר בערבית אומרים על הניסים. כי כבר אנחנו כבר נכנסים לשעות האלו. ומה קורה, חברים? אומרים רבותינו זיכרונם לברכה, באותה שעה שאנחנו פה קוראים את מגילת אסתר, מה קורה בשמיים? את אותו הרגשה שהיה כביכול לקדוש ברוך הוא בזמן מרדכי ואסתר, שהוא קרא את האיגרות, בלילה הוא נדדה שנת המלך, והוא קרא את האיגרת, והוא התמלא רחמים על עם ישראל, והוא הופך לחשברוש את המיטה שלו, והוא לא יכול להירדם. ובא המן לבקש מהמלך רשות, לתלות את מרדכי. ותוך 24 שעות המן נתלה. כל הנס הזה, בזכות מה? 3 ימים, שמרדכי עם 22 אלף ילדים קטנים, שצמו 3 ימים, לא אכלו ולא שתו, והיו בוכים, והיו קוראים תהילים לקדוש ברוך הוא. אותם 22 אלף ילדים הצליחו להקים את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין, ולהושיב אותו על כיסא רחמים, ולקרוא את הגזרה. איזה רחמים היה לקדוש ברוך הוא בשעה שהוא ראה את זה? את אותו הרגשה, זה מה שקורה בזמן מקראת המגילה. ולכם נשים יקרות, שבאות לבית הכנסת, נהיה חכמות, לא להביא תינוקות לבית הכנסת להפריע. לא שווה. את מפספסת. חרם. זה גם לך, גם למשפחה שלך,
וגם לבית הכנסת עצמה, זה לא פייר. ואגב, נשים צריכות לדעת שגם ביום פורים עצמה, הם צריכים לשמוע מכאן מגילה. יש כאלה חושבות, הן לא יודעות. מכיוון שאני עסוקה עם הילדים ותינוק ולהכיל ועבודה, אז היא פתורה ביום. זה לא נכון. אישה צריכה גם כן לשמוע ביום וגם בלילה. בלילה כולנו שמועות ברוך השם, אבל גם ביום צריכות. בעל תהיה חכם ותהיה בעל טוב. תגיד לאשתך, אשתי יקרה, אני בבית שומע על ילדים, שלח אותה שתשמע מקרא מגילה. שלח אותה לשמוע מקרא מגילה, זה הנכון לעשות. אבל על כל פנים חברים, זה היום הגדול שקורה ביום פורים. כמה היום הזה הוא נפלא, כמה היום הזה הוא מסוגל, לכל, לכל, בכל. דבר מאוד חשוב, שאני רוצה לדבר עליו, אפשר לקבל את הסידור שם? ישר כוח. יש בצום, בתפילת העמידה, אנחנו רואים איזו תפילה של כמה שורות. עננו אבינו, עננו, ביום צום התענית הזה, כי בצרה גדולה אנחנו. אנחנו אומרים ככה, טרם נקרא אליך, אתה תענה. נדבר, ואתה תשמע. עוד הפעם אני רוצה לחזור על המשפט הזה. כתוב, טרם נקרא אליך, אתה תענה. אז רגע, אז עוד לפני שקראתי, הוא כבר נתן לי. אז למה אני צריך לקרוא לו? לא הבנתי. אם עוד לפני שאני ביקשתי, הוא נתן לי, אז למה אני מבקש? השאלה מובנת? שאלה אחת. שאלה שנייה, כתוב, נדבר, ואתה תשמע. בהתחלה, מה כתוב? טרם נקרא לך אתה תענה. בשני, מה הוא אומר? נקרא ואתה תשמע. לא הבנתי. בהתחלה הוא אמר תענה. ועכשיו מה הוא אמר? תשמע. תשמעו דבר נפלא שראיתי בשם הרב אלימלך בדרמן. משהו נפלא מאוד. יש מצב שיהודי הוא בוכה להשם מהלב. המצב שלו לא טוב. או פרנסה, או שלום בית, או בריאות, או פרנסה, כל אחד מהסיפורים שלו. והוא בוכה מהלב. כשיהודי בוכה מהלב, תדע לך, אומרים חז"ל, טרם, עוד לפני שתתפלל, הוא כבר יענה לך. עוד לפני שתתפלל, כי זה מהלב. אחר כך יש מצב שאדם רוצה משהו אקסטרה. הוא רוצה לקנות עוד דירה. יש לו דירה, הוא רוצה עוד דירה. הוא יש לו ביזנס, הוא רוצה עוד ביזנס. זה רוצה אקסטרות, הוא רוצה פינוקים. אתה שומע? עזוב, עזוב, בני. זה רוצה פינוקים. אומרים חז"ל, מה כתוב? נדבר. הוא לא זועק מהלב, הוא מדבר. מה הוא אומר? תן לי. אומר השם, נדבר ואתה, ואתה תשמע. אומר רק, תשמע, אני שומע, אני אחשוב לתת לך או לא לתת לך. שמתם למה קרה פה? יש תפילה שאתה זועק מהלב, כי אתה חייב. אומר השם, אני נותן לך את זה ישר. יש אקסטרה, הוא רוצה גלידות. הוא רוצה שוקולד. השם, תן לי גלידה. אומר השם, אתה יודע מה? נדבר. אומר לו, כי אני שומע. אני אשקול לתת או לא לתת.
כל זה קורה כל השנה. מה קורה בפורים? אומר המלך לאסתר, מה שאלתך ומה בקשתך ותעש. שאלה ובקשה. מה שאת חייבת וזקוקה, וגם אם זה אקסטרה וגלידות ושוקולדים וטיולים, וגם כן, אתה יודעים, למה לא? ואני אתן לך. בפורים אתה יכול לבקש גם טיולים. אני מבקש, ברוך השם, יש. הוא אומר לי, הוא רוצה להיות רבי. הוא אומר, אם היית יודע שככה חיים כשאתה רבי, הייתי מחלף את העבודה שלי. הטייל, הולך, חוגג, אבא, מה? לא עובד הרב בכלל פה. כן, פורים, תבקשו. תבקשו הכל. אבל לבקש. ואיך לבקש? כמו שאסתר ביקשה. אתם יודעים איך אסתר ביקשה? בואו נקרא, אני יכול להשתמש? תראו מה כתוב במגילת אסתר, איך אסתר ביקשה מהמלך. כתוב, לאחר שכבר המן, הוא כבר נתלה, הוא כבר נהרג, ותוסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותפק, ותתחנן לו. תראו לכם המלכה, היא לא יושבת מול בעלה המלך, עין מול עין. כתוב, היא נפלה לרצפה, היא בוכה, והיא מתחננת, תעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ככה מתפללים בפורים. לא, אני קורא תהילים, בעזרת השם, לגמרי כל ספר תהילים, נולדים תוך שעה. זה לא נקרא להתפלל כמו אסתר. אתה רוצה להתפלל כמו אסתר. טיפול, תפקה, תתחנן, אין מצב שלא יענה לך. אין מצב שלא יענה. אבל טיפול. לא כרב אדמוני אמר, אלא כי אתה מרגיש את התחושה. אתה בא להשתים בתחושה, ריבו של עולם, הילד שלי לא מרגיש טוב בבית. אני חייב שתביא לו ישועה, אני חייב. אם ככה אדם מתפלל, הוא רואה ישועות. זה לא צריך, nothing has to make sense, שום דבר. פורים, הכל ונהפוך הוא. חברים יקרים, אנחנו צריכים הרבה ישועות. עם ישראל זקוק להרבה ישועות. כל אחד והחבילה שלו. ואם אין לך חבילה, תתפלל לקדוש ברוך הוא שישמור לך את החיים ככה, ועוד יותר ישמור לך. כי אין insurance לאף אחד בעולם. לאף אדם אין לו שום ביטוח חיים. אין. ביטוח חיים זה רק תפילה. ומעשים טובים. וצדקה. ולימוד תורה, וצניעות, ושמירת שבת, וטהרת משפחה, וכשרות. הדברים האלו מביאים שכינה לבית שלך, ושומע על הילדים שלך, ועליך ועל הנכדים שיש לך, ברוך השם. אז מה אנחנו צריכים לעשות, חברים? להתחיל להפנים, להפנים, להפנים את המציאות שיש בורא לעולם, הוא בורא, ואני נברא. הוא ברא אותי, ואני הברור שלו. והוא אוהב אותי, ואני אוהב אותו. והוא אוהב אותי יותר ממה שאני חושב. אנשים לא אוהבים את עצמם, והם חושבים שגם השם לא אוהב אותם. זו טעות. אדם נכשל או אישה נכשלה, גמרנו, השם לא אוהב אותי, גמרנו, אני תפוקה, הלך על החיים שלי.
זה לא נכון, חברים יקרים. תפסיקו להיות נאיבים, תפסיקו להאמין ליצר הרע. אדם צריך להאמין לעצמו, להאמין באמונה שלמה. אם השם הביא אותי לעולם, הביא לחיים עד היום, זאת אומרת שהוא מאמין שאני יכול להיות טוב ויותר טוב. אם עד היום הביא לי פרנסה, הביא לי חיים, הביא לי הכל, זאת אומרת שהוא מאמין בי שאני יכול להיות יותר טוב. אז תאמין שהוא אוהב אותך. אבל קרה לי מה שקרה, אותי זה לא מעניין. זה חשבונות שמה, אני גם לא נכנס לזה, אבל הוא אוהב אותי. הוא אוהב אותי. ואם אדם מתחיל להפנים שהשם אוהב אותי, ותדבר את זה, אני אוהב אותך אבא, ותגיד לי גם את, ולהפנים עמוק, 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 כשתבוא פורים, או כשהגיע פורים, לך תחושה. לך תחושה. ותדעו לכם, נגמר פורים, השער נסגר. ואחרי שהשער נסגר, מה שניצלת, מה שביקשת, תקבל. לא ביקשת, הלך, נגמר. נגמר. אחד הראה לי, מישהו עם טלפון בכותל. יעני, אני פה, אני רוצה להתפלל בכותל, אבל אני נמצא פה. מה, עשה לקח את הטלפון, שם בכותל, אומר, תתפלל, תתפלל, תתפלל. הוא שומע אותך, תתפלל. אני אשאל אתכם שאלה. אדם נמצא פה, סחבו, בכותל, שם טלפון בקיר, תתפלל. תגידו, זה נקרא שתתפלל בכותל? זה נקרא שתתפלל בכותל? זה בדיוק מה שקורה אחרי פורים. אחרי פורים מתחיל לשיר לו, מי שנכנס אדר, חבוב, נגמר, הלך פורים. אחרי פורים מתחילים להתעורר. היופי שלנו היום אנחנו מתעוררים. היום, אל תחכה שהרכבת תלך. תתחיל היום בלילה, ומחר, ורבותיי תדעו לכם. הגמרא אומרת שביום פורים, עם ישראל קיבלו את כל התורה מחדש מאהבה. בזמן משה רבנו, השם לקח את ההר, הרים את ההר, אמר לעם ישראל, אתם מקבלים את התורה? טוב, אם לא, אני קובר אתכם. אמרו, אוקיי. אתה רוג אותנו, מוכנים. כביכול, הקדוש ברוך הוא, אנס אותם לקבל את התורה, היו חייבים לקבל את התורה. זה היה בהר סיני. אבל בזמן מרדכי ואסתר, קיימו וקיבלו עליהם היהודים בעזר עם. מה קיימו? קיבלו את כל התורה מחדש באהבה, בלי כפייה. עד מרדכי ואסתר, עם ישראל קיבלו את התורה מתוך פחד. היה כפייה. אחרי זמן, בזמן של מרדכי ואסתר, קיבלו את כל התורה מחדש באהבה. רבותיי, לפני שהיה מתן תורה, השם אמר למשה רבנו, לך תכין את עם ישראל. כמה זמן? שלושה ימים. תדעו לכם, אנחנו נמצאים היום שלושה ימים לפני פורים. את אותו מה שפעל משה רבנו בזמן הר סיני, מתוך לחץ, אנחנו זוכים היום שלושה ימים לפני פורים לעורר את עצמנו לקראת שלושת ימי ההגבלה של מתן תורה מחדש בזמן מרדכי ואסתר. זכינו ברוך השם, באנו ללמוד תורה, מחר בבוקר נלמד תורה, אמהות שולחות את הילדים שלהם לישיבות ללמוד תורה, אשרנו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, ומה יפה מאוד ירושתנו, אשרנו שאנחנו לומדים תורה, ומקיימים תורה ומצוות, בשעה כזאת בלילה אנחנו פה, מה אנחנו פה? באים לשמוע איך לקיים את יום פורים על הצד המקסימום שיכול להיות הכי טוב ביותר. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולם פה גזרות טובות, ישועות ונחמות, שתזכו לראות בנים ובנות, שהם יראים ובריאים ועשירים. ובעזרת השם ביום פורים, רבותיי, התפילות והצדקות, מתנות לאביונים, אלו הדברים הכי הכי חשובים,
וגם חשוב לשתות יין. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.